טו וס דף קא, אנחנו מתחילים במשנה בסוף העמוד הקודם. הממאנת השנייה והעילונית. שלושת הנשים האלה אין להם כתובה ולא פירות ולא מזונות ולא בלעות. שלושת הנשים אין להם את ארבעת הדברים. ממאנת, ממאנת זאת קטנה שהיא נשואה מדי רבנן ויום אחד היא אומרת שהיא לא רוצה בנישואין. היא ממאנת והולכת. אז למה היא מפסידה? אין לה כתובה כיוון שהיא לבד הלכה. ולא פירות. מה הכוונה פירות? הכוונה דין פדיון שבויים אין לה. מה הכוונה? אם היא נלקחה בשבי ולקחה הלוואה על דעת זה שבעלה ישלם. למה הוא ישלם? כיוון שתיקנו לו לאכול פירות, ואחרי זה היא מיינה, הבעל לא צריך לשלם. ולא מזונות באותו אופן, ולא בלעות. מה זה בלעות? בגדים שהיא הביאה איתה מבית אבא שלה, ושמו אותם בשומה, והוא הבעל לבש אותם. אז כשהיא יוצאת הוא לא צריך להחזיר לה את הבגדים. מה הסברה בממיינת? הסברה העיקרית היא שהוא אומר אני התחתנתי איתה על דעת שהיא תישאר. ואם היא קמה והולכת, הוא לא צריך לשלם כתובה, לא פדיון ולא מזונות אחורה וגם לא בלע אותי, תפסיד. שנייה, מי זאת השנייה? זאת אחת שאסורה לו באיסור דה רבנן. אז כיוון שהיא אסורה לו, ויש פה דבר מעניין, האישה הזאת שאסורה לבעלה באיסור דה רבנן, אם ייוולד לבן, הבן הזה יהיה ראוי לבוא בקהל, אז היא לא מפסידה כלום מהנישואים. אז רבנן יוצא מתוך הנחה שהיא זאת שמרגילה אותו לשאת אותה. אז לכן כנסו אותה. ואמרו אין לה כתובה ולא פירות ולא מזונות ולא בלעות. המקרה השלישי זה העילונית. אישה שהיא לא יכולה ללדת, והיא כביכול לא גילתה את זה לבעלה והוא לא ידע, זה מקח טעות. אז גם פה לא מחשיבים אותה כי היא אחת שהייתה אשתו, אין לה כתובה, לא פירות, לא מזונות, לא בלעות. אומרת המשנה, היא מתחילה הנשאה לשם העילונית, הוא ידע את זה מראש. אז מה יש לו להתלונן? יש לה כתובה. המקרה הבא במשנה אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן אדיוט, ממזר את טונטינה לישראל בת ישראל נתינו לממזר. למרות שכאן זה נישואי איסור. רבנן לא כנסו פה את האישה, כיוון שפה אני אומר בטח ההוא, האיש הזה, הוא מסית אותה להינשא, כיוון שהיא אין לה עניין, כיוון שהיא מפסידה מזה, כיוון שהבן שלה יהיה פסול. אז לכן בטח הוא זה שמרגיל אותה לנישואין. לכן כנסו אותו ואמרו לו, תשלם לו הכתובה כמו אישה רגילה. אנחנו קראנו במשנה הממאנת, רב תני, הוא גרס במשנה הקטנה יוצא בגט, אין לה כתובה. אפילו אם הוא גירש אותה. וכל שכן ממאנת, ולמה? ושלפי רב, כאילו לא היה פה שום דבר. כאילו בכלל לא הייתה נשואה לו. לכן אין לו שום התחייבויות. שמואל טעני ממאנת, אין לה כתובה, אבל יצאה בגט, אם הוא מגרש אותה, יש לה כתובה. ואז זה שמואל לטעמי, אלא אמר שמואל ממאנת, אין לה כתובה. יצאה בגט, יש לה כתובה. עוד הבדל, ממאנת לא פסלה מן האחים. היא יכולה להתחתן עם אחיו, כי בכלל לא הייתה נשואה לו. ולא פסלה מן הכהונה. מותרת לכהן, היא לא נחשבת גרושה. יוצאה בגט, פסלה מן האחים ופסלה מן הכהונה. ממאנת אינה צריכה להמתין שלושה חודשים של המתנה בין נישואים לנישואים כיוון שהיא בכלל לא הייתה נשואה ואין חשש שהיא הייתה מעוברת הרי היא קטנה יוצאה בגט צריכה להמתין שלושה חודשים כיוון שלא חילקו בינה למרות שהיא קטנה לבין כל גרושה טוב שאתה מראה מייקו משמענו מה שמואל מלמד אותנו הרי תנינה כולו במשנה ברמות הממאנת באיש הוא מותר בקרובותיה והיא מותרת בקרובה ולא פסלה מן הכהונה נתן לגט, הוא אסור בקרובותיה, והיא אסורה בקרובה, והוא פסלה מן הכהונה. עונה גמרא, צריכה להמתין שלושה חודשים, זה הצטריכה לשמואל לנמד אותנו דלותנה. טוב, אז בכל אופן, מה ראינו כאן לכאורה מחלוקת רב ושמואל? האם את זאת שיוצאה בגט, מחשיבים אותה כאילו שהייתה נשואה, או לא? לכאורה, על עמק, הטענוי. רבי אליעזר אומר, אין מעשה קטנה כלום. וממילא, <בדימיילה>, הבעל לא זכאי בכל הזכויות שיש לבעל באשתו. זאת אומרת, ואין בעלה זכאי במציאתה, ולא במעשי הדעה, ולא בהפרת נדריה, וגם אינו יורשה, ואינו מטמא לה אם הוא כהן. כללו לא של דבר אינה כאשתו לכל דבר. אלא עניין אחד שצריכה מיון. זאת אומרת, התירו להם להיות כמו נשואים עד שהיא ממאנת. אבי יהושע אומר מעשה קטנה כלום, בטח יש לזה משמעות. זה משהו. הוא בעלה זכאי במציאתה, הוא במעשה ידיה, בהפרת נדריה, וגם יורשה, הוא גם תמה לה, כי זה נחשב שהיא מת מצווה. הוא מפר את נדריה בגלל שאומרים שעל דעתו היא נדרה. כללו של דבר הרי כי אשתו לכל דבר אלא שהיא שיוצא במיון. לכאורה, לימר רב דאמר כרבי אליעזר שאין שום משמעות כלל ושמואל דאמר כרבי יהושע, אומרת אמרה בוודאי, עליבא דרבי אליעזר כולה אמר לפליגה שוודאי שמואל לא אמר את דבריו עליבא דרבי אליעזר. כי פליגה עליבא דרבי יהושע, שהוא כן נותן משמעות לנישואים. שמואל כרבי יהושע, שכמו שיש לו את הזכויות, אז כך גם יש לו את ההתחייבויות. שהוא מתחייב לכתובה. ורב, עד כאן לא כאמר רבי יהושע עתם. אלא מדידה לדידי. הזכויות שיש לו באישה, זה רבי שהוא אמר נתנו לו. למה נתנו לו? כדי שהוא שירצה בכלל להתחתן עם אישה כזאת שכל יום יכולה למען. אבל את ההתחייבויות שמדידי לדידה, זה גם רבי שעון מודה שלא חייבו אותו. למשל כתובה ותנאי כתובה. זהו, לא התחייב. טוב, אמרנו במשנה ולא בלעות. אמר לו רבונה, רב אונה ברכיה לרב כהנא, אמרת לה משמי דה ציטטת ואמרת חילוק. לגבי הבלעות. שזה הבלאי של הבגדים שהיא הכניסה, לא שאלנו אלא נכסי מילוג, אבל נכסי צאן ברזל איתלה. נכסי מילוג זה נכסים שהעמידו את זה בצורה כזאת שהם שייכים לאישה, והבעל יכול לאכול רק את הפירות, לא את הכרם. נכסי צאן ברזל, זה נכסים שלקחו אותם, שמו אותם, אמרו כמה זה שווה, ואז הבעל לוקח אותם לגמרי, והוא מתחייב לשלם את הערך שלהם כשהיא תתגרש, או כשהוא ימות, היא תיקח את זה מהירושה. זה נקרא נכסי צאן ברזל. אז אתה אמרת בשם שמואל לא שענו, אלא נכסי מילוג. בלעות של נכסי מילוג אין לה, אבל בלעות של נכסי צאן ברזל כן מגיע לה. אז מברר רב פופה אביבר, רב פופה אהיין, על מי דיברנו? הרי היה לנו במשנה שלוש נשים, ממאנת, שנייה ועילונית. היא לימיה ממאנת. אז בוא נעכשיו, אידי יתנאו, אם הם נמצאים כרגע, אידי ואידי שקלה, מה זה משנה? סוף סוף זה נכסים שהיא הכניסה. אידי נתנאו, אידי ואידי לא שקלה. כיוון שתמיד אתה אומר, הבעל אומר, אני חשבתי שאני לוקח אישה שתהיה קבועה, ולכן השתמשתי בבגדים. פתאום אם היא שנה את דעתה, הוא לא צריך לשלם. אז מה ההבדל בין צאן ברזל לצאן מינוג? אלא, כנראה זה מתייחס לעילונית. אז גם כן. אי די תנאו אי די ואי די שקלא. אי די להתנאו. אז איפכי מבעילה. נכסי מילוג די ברשותה הקיימא. שבעצם היה אסור לו לכלות את הקרן. זה אית לה. זהו, היה צריך להחזיר לה. אבל נכסי צאן ברזל דלה ברשותה הקיימא. זאת אומרת, כשהיא התחתנה, היא נתנה לו את זה. היה לו היתר להשתמש בזה. אז זה ליטלה. זה, היא לא יכולה עכשיו לתבוע אותו. יש פה סברה. שהוא אומר, נכון שהתחייבתי לשלם את זה כשתתגרשי, אבל לא חשבנו שנתגרש. אבל ברגע שהיה פה מקח טעות, התברר שהיא רימתה אותו והיא העילונית. אז הוא אומר, על דעת זה לא הייתי מתחייב. אז לכן הוא לא ישלם. בקיצור, אז דברי... רב כהנא בשם שמואל לא מתאים אם לא לממאנת ולא לשנייה סליחה ולא לעילונית אלא כנראה על שנייה מי זאת השנייה שהיא אסורה לו באיסור דה רבנה וכנסו רבנן לדידה בדידי אותה כנסו את מצד הדין גם פה רב רופא צריך ל... לטעון ולצעוק שנכסי מילוג שלה הוא היה צריך לשלם לה נכסי צל ברזל שהם ברשותו לא צריך לשלם אבל רבנן הפכו כנסו רבנן לדידה בדידי היינו הדברים שהם ברשותו זאת אומרת, מה שהיא הייתה ראויה לגבות ממנו היינו את הנכסי מלוא, כנסו אותה שהיא תפסי ולדידי כנסו בדידה שהוא יצטרך לשלם אז לכן רב כהנא אמר לא שרנו לנכסי מלוא, הוא פטור כי זה הוא היה אמור לשלם אבל נכסי מילוג כשהוא לא היה אמור לשלם, זה כנסו אותו שישלם לה. עומר רב שימי ברשי, שמע ממנו בדרב כהנא, אייל אלי גלימה קרנאה ולא מיכה סבלה, ואז ילעדי בלי. כשאישה מביאה לבעלה בגד בנכסי מילוג, האם נגיד תמכור את הבגד ובפירות, תקנה קרקע ובכסף תאכל פירות, או שעצם הלבישה של הבגד עד שהוא מתבלה זה הפרי. פה מדברי רב כהנא האלה כתוב שנכסי מילוגי הייתה אמורה להחזיר לו זאת אומרת שבגד הוא נחשב קרב שואלת על זה הגמרא ועומר אבנחמן הבאנו את זה למעלה בע"ט שפי רע, ו... נכון, דרב דר, נחמן פליגי אמרנו אין להם כתובה עומר שמואל הושענו אלא מנה 200 אבל תוספת יש להם כי זה מתנה, והמתנה הזאת היא בגלל חיבת הביאה. זה יש גם לממאנת, גם לשנייה, גם לאלונית. תמי נמי אחי. נשים שאמרו חכמים אין להם כתובה כגון הממאנת וחברותיה, אין להם מלא 200, אבל תוספת יש להם. זה המקומות שאמרו אין להם כתובה. אבל נשים שאמרו חכמים יוצאות שלו בכתובה, הן מפסידות הכל. דוגמה, כגון עוברת על דת וחברותיה, שם שכתובות שם, למעלה בדף ה-N אין, אין להם תוספת וקושקין כן מנה מתי. והיוצאת משום שם שהיא זינתה, נוטלת מה שלפניה ויוצאה. מסייע לילה רב אונד, אמר רב אונד זינתה, לא הפסידה בלותיה קיימים, את הבגדים שלה שהכניסה שהם עדיין קיימים. אותו ניתן לקמד לרב נחמן, זינתה, הפסידה בלעותיה הקיימים. אז רב נחמן אמר לו, זה טעות, אמר לו, אם היא זינתה, כאליה ניזנאי, זאת אומרת, למה שהיא תפסיד את הרכוש? תני, תגרוס, לא הפסידה בלעותיה הקיימים. אמר רבי בר רב, ברכון, אמר רב יוחנן, לא צריכים למחוק את הברייתא, אלא אפשר להגיד עליה זו דברי רבי מנחם, מנחם, סתימתה, שיש הרבה פעמים ברייתות שהן סתומות לפי שיטתו. מה שאומר, הרבה משמועותיו נשנו סתם במשנה. ובברייתא. אבל חכמים אומרים זינתה, לא הפסידה בלעותיה קיימים. טוב, אמרנו על העילונית, אם מתחילה נשאיו הוא ידע שהיא העילונית, הוא לא יכול להתלונן. יש לה כתובה. עומר אברוני העילונית אישה ואינה אישה. פעמים מתייחסים אליה כאשתו גמורה, אבל לפעמים כאחת שהיא לא אשתו. אלמנה, היינו אלמנה לכהן גדול, אישה גמורה. והוא מפרט. העילונית אישה ואינה אישה, הכיר בה, יש לה כתובה, כמו אישה רגילה. לא הכיר בה, אין לה כתובה. אלמנה לכהן גדול, אישה גמורה, בין הכיר בה, בין לא הכיר בה, יש לה כתובה. גם אם הוא לא ידע שהיא אלמנה, יש לה כתובה. למה? הוא היה צריך לברר. ככה רב הונו אומר, ורב יהודה חולק, רב יהודה אומר, אחת זו ואחת זו אישה ואינה אישה. הכיר בה, יש לה כתובה, לא הכיר בה, אין לה כתובה. גם האלמנה לכהן גדול, אם הוא לא ידע, אין לה כתובה. מי תווה. כנסה בחזקת שהיא כן ונמצאת שהיא כן יש לה כתובה מה אתה שומע הסתמה שהוא לא ידע שהיא כן אין לה כתובה קושייה על רב הונה יגיד לך רב הונה לא תמה הסתמה אין לה כתובה אלא אם כנסה בחזקת שהיא אינה כן הוא בירר במפורש והיא אמרה שהיא לא אלמנה ונמצאת שהיא כן אז אין לה כתובה רגע, אז מה יוצא? אבל סתם מה היא? באמת היטלה? אז אה, לטאני בחזקת שהיא כן ונמצאת שהיא כן, יש לה כתובה, לשמואלי סתמה. שיש לה כתובה וכל שכן במקרה... שהיא מפורש אמרה מראשי אלמנה. ועוד, תני, כנסה בידוע ונמצאת בידוע, רק אז יש לה כתובה. כנסה סתם, אין לה כתובה. מפורש, שוב, תודה רבה. ורב הונא, מתנית אינת איתי, הוא סבר בדיוק, מפליג בעילונית, מזה שהמשנה מחלקת דווקא בעילונית ולא כמפליג באלמנה. בכלל דה אלמנה אפילו בסתום אינה מעית לה ולא היא. כי קטני לה לאלמנה זה אחרי שכבר דיברנו על החילוק, הפלוגתא דה אלונית קאי. והוא הדין שיש את אותו חילוק גם באלמנה. אדרון הלוך, פרק אלמנה ניזונת.